בואו נראה את ראש הממשלה בנימין נתניהו מגיב להמלצות המשטרה, כאמור, עד התביעה הוא יאיר לפיד. תחושת השליחות הזאת היא הסיבה שאני כאן, והיא גם הסיבה שאתם, אזרחי ישראל, נותנים בי את אמונכם שוב ושוב. כי אתם יודעים שאני עושה את הכל, כשדבר אחד ויחיד לנגד עיניי, טובת המדינה. לא בשביל סיגרי מחבר, לא בשביל סיקור עיתונאי, לא בשביל שום דבר, רק טובת המדינה. איתמר בן גביר, שמעת את הדברים, ונדמה לי ההפתעה הגדולה שהמשטרה מספקת לנו הוא החוק הנקרא על שמו של מילצ'ן, חוק מילצ'ן. החוק הזה, צריך לומר, נחקק בימי ממשלת אולמרט ב-2008 לטענת המשטרה, או לטענת כתבי המשטרה, כפי שתודרכו על ידי דוברת המשטרה. מדובר, על פי המשטרה, בעת תביעה חדש, יאיר לפיד, שטוען שראש הממשלה ניסה לקדם הערכה של החוק הזה בעוד 10 שנים. שוב, כמשפטן, בעגה המשפטית זה נקרא עד בעל עניין. בספרו של יעקב קדמי, הוא כותב ככה, מלומד יעקב קדמי, יש לומר, שופט בית המשפט העליון, שכולם מצטטים את דבריו. פקודת הראיות אומרת, כולם קשרים להעיד, אבל כאשר מדובר בעד שיש לו עניין, צריך להזהיר את עצמך מיליון פעם. והמשקל שנותנים לעד כזה הוא משקל מאוד מאוד נמוך. שזה יושב, האדם שמתמודד, המתחרה המובהק שלך בבחירות הבאות. אני לא מבין, ריבונו של עולם, לתיק הזה יש פרקליטה מלווה. מלא השוטרים שחלקם לא, כנראה שלא משפטנים גדולים. אלצ'ך, בטח שהוא לא משפטן, הוא כל היום היה בחדרי השבק. אבל ריבונו של עולם, איפה הפרקליטה המלווה? אם זה העד המרכזי, אם זה מי שסיפרו לנו במשך כמה שבועות, תהיה הפתעה, יש כאלה משהו, בושה וחרפה, וזה פשוט דבר שלא יכול לעמוד משפטית. תשמע, הוא דיבר על השפה המשפטית, אני רוצה לדבר על השפה הציבורית. בשפה הציבורית, איתמר, קוראים לזה חרטה ברטה, באתם להסתלבט עלינו. ככה קוראים לזה. אחרי שהפתירו לנו ערים וגבעות, אחרי שאמרו לנו יהיו הפתעות, מה אנחנו מקבלים היום? עד המרכזי נגד נתניהו בתיק אלף, תיק אלף, שזה התיק הראשי, זה המתחרה נגדו על ראשות הממשלה. תראו, זה התחיל, החקירה הזאת התחילה כשידענו ישר מה היו ההמלצות, התחילה עם התקשורת, היא נגמרה בפריים טיים בתקשורת. אני לא מאמין למפכ"ל הזה, אני לא מאמין למשטרה, ואתם יודעים מה? תבדקו את הציבור מחר, אתם תראו שהציבור האמין לראש הממשלה נתניהו ולא לחר את הברטה הזאת. אני, תראה, עוד בתיק הזה, תכף נגיע, קודם כל באמת נכנס בכללי, ואחר כך נגיע לתיק 2000, שזה תיק שבכלל כאילו באיזשהו מקום נעלם, ופתאום הוא חוזר, ושוב, ושם יש הרבה מאוד שאלות של אכיפה סלקטיבית, אבל נחכה איתו, עדיין בתיק 1000. ברמה הקונסטלציה הפוליטית, כלומר, לבסס בעצם את האישום המרכזי על היריב הפוליטי המרכזי של ראש הממשלה. תשמע, מה שאני מקבל, ועוד הפעם, אנחנו כולנו פה ברגעים האלה ניזונים מהרבה דברים שעפים סביבנו, יכול להיות שזה דיסאינפורמציה. מדובר ב-180 עדויות, מדובר ב-180 עדויות שהתקבלו סביב הנושא הזה, מתוכם העדות המרכזית היא של יאיר לפיד, שר האוצר לשעבר. אני חושב שיש עדויות תומכות, אני מסכים איתך, עד בעל עניין, אבל כשיש לעד בעל העניין הרבה עדויות שתומכות בגרסה שלו, זה כבר מבסס אותו. איזה עדויות יש? זה שיחה פרטית ביניהם. אני רק שנייה. לא, אני שואל אותך, אני רק תסביר לי את העניין. כן, בסדר. אם ראש הממשלה נדבר עם שר האוצר. אבל שמעון, בוא נחכה. אני רק שואל. תקשיב למה שהתחלתי באמירה, שאנחנו עוד לא יודעים, אני אומר רק עם מה שאנחנו שומעים, שיש כ-180 עדויות. בנוסף, לזה צריך לציין שמנדלבליט, נכון שמינה פרקליטה מלווה, אבל הוא פיקח על כל התהליך. היועץ המשפטי לממשלה, ובסופו של דבר זה יגיע לידיים שלו, והוא יצטרך לתת את ההכרעה. יאללה. משטרת ישראל, מה שקורה פה עכשיו, ואנחנו רואים את זה מהרגע הראשון, גם העניין של ניצב ריטמן, מהשנייה הראשונה שריטמן הוגשה תלונה מרפק צדיק, פרקליטיו טענו שהוא, מישהו ניסה לקשור חקירה רגישה שמתנהלת רמז לפרשת המעונות. כן, רמז נתניהו, פרקליטיו וירון לונדון וסטושיו. מאותו רגע ריטמן לא קשיר להוביל את התיק הזה, ולא קשור לנהל חקירות של 433 שמנהלות את תיקי ראש הממשלה. המפכ"ל שמאשים את ראש הממשלה בגורמים רבי כוח שמנסים לחבל בחקירות וכו' וכו'. והכי חשוב, יש פה תיק שמתנהל נגד ריטמן, אלשיך גיבה אותו, יש פה מתלוננת, כל הדבר הזה מזוהם מאלף ועטף. אני רוצה להקריא לכם משהו ותנחשו מי כתבה את זה ב-2013. יאיר, לפיד, אנחנו כמה חבר'ה שוקבים בדריכות אחרי הקמת הממשלה, רוצים לחזק אותך.
תמשיך את הברית עם בנט, אנחנו איתך עד הסוף. אם יהיו שוב בחירות, אתם תקבלו אפילו יותר, נבחר בכם שוב ושוב. אל תיכנו, אנחנו מחזקים אתכם. ההצלחה שלכם היא הצלחה שלנו לשינוי אמיתי, ולסיכוי אמיתי להיות שפוי במדינה שלנו. אנחנו איתך. מי כתבה את זה? מרב לפידו, דופרת המשטרה. מעניין. תשמעו, החקירה הזאת כל כך מזרם. בואו נשמע דברים שאומר ראש הממשלה באמת על אותה, על אותו זיהום חקירה. בהמלצות שפורסמו הערב, מתלווה צל כבד. אי אפשר להשתחרר מהרושם שהן הושפעו מתחושות חסרות בסיס של גורמי חקירה שמאמינים שאני פעלתי נגדם, ששלחתי קצינת משטרה להתלונן על הטרדה מינית נגד ראש היחידה שחוקרת אותי, שביצעתי מעקבים נגד חוקרי המשטרה, שפעלתי מישהו בלונדון נגד החוקרים. ידידה, כמובן שמדובר בטענות הזויות, מופרכות לחלוטין. אבל אני מבקש שתחשבו אתם, מה זה אומר על החקירה? ומה זה אומר על ההמלצות? אם מי שחוקר אתכם אומר שתפרתם לו תיק, איך הוא בכלל יכול לנהל את החקירה באופן אובייקטיבי? טוב, והדברים האלה כיוונה יערה, ואנחנו יודעים אותם, אני יודע אותם כבר למעלה מספר חודשים, על העובדה שהמפכ"ל מתדרך עיתונאים במהלך שיחות ואומר שראש הממשלה מפעיל גורמים רבי כוח שעוקבים אחר חוקריו. חשפנו את זה בגלי צה"ל, חשפנו את זה כאן, לא התייחסו לזה ברצינות, ואז מגיע מפכ"ל המשטרה בתוכניתה של אילנה דיין ואומר את זה באופן בריש גלי. מחר אגב הוא היה, לא יודע, אולי אמור להגיע. הוא יבוא בטח לעשות את הסיבוב ניצחון, ואני שואל, האם אין פה זיהום חקירה וניגוד עניינים באופן המהותי ביותר? כלומר, מפקד המשטרה, מפקד היחידה החוקרת 433, שניהם מאשימים את ראש הממשלה בדברים שאין להם שום. בתפירת תיק לראש הממשלה. אגב, בשקר. ולא נשמע ממתי, שבוע לפני, שמגישים המלצות, רצים לטלוויזיה, לאילן דיין, ודברים דיבורים. אתם יודעים מה חברים? את המכה הראשונה המפכ"ל קיבל היום. כל כך משעשע לראות שהם מכוונים לשעה 8 והם רוצים שבשעה 8 יפציצו ויוציאו, ופתאום וופ, מנדלבליט אומר להם, רגע, יש כאן פרט קטן ששכחתי, להודיע לחשודים. חייבים להודיע לחשודים. אז הם מודיעים לחשודים, ואז במקום שעם ישראל ישמע את הדברים מכתבי המשטרה שידקלמו מפי המפכ"ל, אנחנו רואים באולפני הטלוויזיה את הכתבים הפוליטיים שמקבלים את זה מנתניהו. איזה מכה הוא קיבל, ואני מקווה שהוא ימשיך לקבל מכות כאלה. זה עדיין לא חיסל הכל, כי זה לא מפכ"ל, כי זה לא משטרה. אבל זה לא חיסל קודם כל, אני רוצה להזכיר לכם שגם המפכ"ל וגם היועמ"ש הם מינויים של ראש הממשלה הנוכחי. דבר שני, וחשוב לא פחות. מינוי קשור למפכ"ל. זה לא קשור, הם מינויים שלו. לאור כל מה שאנחנו רואים בימים האחרונים, ולאור האמירה של המפכ"ל, אני מזכיר לך מה קרה עם מירזון. שר האוצר עמד מעל לבמה דאז ואמר, יש גורמים במדינת ישראל שמאיימים על שר אוצר, על שר בכיר הוא אמר, לא אוצר. ואז המשטרה חקרה והוא גמר בצוהר. חייבים לחקור את האמירה לגבי חוקרים פרטיים. חייבים! המשטרה הפכה לשחקן פוליטי, ואנחנו רואים את זה בעצם העובדה שמשדרים את זה בפריים טיים בשעה 8 בערב במהדורה המרכזית. כל מי שגם אוהבי נתניהו וגם שונאי נתניהו צריכים להיות מאוד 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 מוטרדים שראש הממשלה נאשם בשוחד. עכשיו, צריך להבין את העניין הזה. כי אם המפכ"ל מתראיין לאילנה דיין, יושב כולו זחוח, יש פה משהו מאוד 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 עקום בתפיסה של איך מפכ"ל צריך להתנהג, שחקן פוליטי. אני מגיז אותי, כל הדברים שאתם אומרים כאן אני מסכים. הדבר אחד, ריבונו של עולם, 30 שנה אנחנו צועקים את זה. 30 שנה אנחנו צועקים שהמשטרה הפכה להיות שחקן פוליטי במדינת ישראל. 30 שנה אנחנו מדברים על זה שהמשטרה היא משטרה פוליטית. ושלטון הליכוד, וסליחה שאני אומר לכם, ראש הממשלה נתניהו עוצם עיניים, עצם עיניים על הדבר הזה. הוא מינה אותו! שמעון ריקלין. נו, מה אתם ישנים בעמידה? אני מקשיב למה שאתה אומר, הוא יפה שהוא מינה אותו, ברגע שאתה עומד מול לחץ, אני אומר לך משהו, כמה שאלצ'ך עכשיו אני כועס עליו, אתה יודע, אני לא מאשים אותו, אתה יודע? אני אומר לך שאלצ'ך בסוף לא עמד מול הלחץ העצום, אני ראיתי חברים שלי מה קורה שכותבים עליו שבוע אחד. אלצ'ך מהרגע הראשון שהתחיל את התפקיד שלו, לא היה כמעט יום שלא נכנסו בו, מפכ"ל גרוע, את כל הרשמות העולם הפילו עליו. ואז כמתי קסם, ליאור חרב מגיע, משלמים לו מיליונים, פתאום אין יותר מילה רעה נגד אלצ'ך בתקשורת הישראלית. כי האתנן היה, הכבש ששוחטים, זה את הראש של ביבי.
זה הסיפור, כולם רואים את זה, ואתם יודעים מה, אם עושים כזה דבר לראש ממשלה פה בישראל, תגיד לי, מה, אתה סומך על המפכ"ל? אתה סומך על משטרת ישראל? אתה כל הזמן שואל שאלות. אני גם שואל שאלות יותר. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. אל תתפתן, חברים. אני אענה לך, תן לי לדבר. בבקשה? אני אענה לך. א', אני חייב לסמוך על המשטרה, אם יש בעיה עם המשטרה, אני אסביר. מה זאת אומרת? תוכלו לו לאפשר, תאפשרו לו לענות. אתם פה, אני יכול לפקפק במה שהם עושים, אבל לסמוך על המשטרה אם אני לא סומך, זה ארגון רוג, זה ארגון שהלך לצד האפל. אי אפשר לבטל את כל המשטרה. בשביל זה יש שר לביטחון פנים, יש יועץ משפטי לממשלה, יש שבק. מה התפקיד של השבק? לבדוק את הכוחות הפנימיים. דבר אחד, אני לא באה, זה איפה, אתה צודק? אתה צודק בשאלה איפה השר? אני גם שואלת איפה השר מזמן. מזמן, מזמן, מזמן. נתניהו מינה אותו, יש יועמ"ש, יש הכל איזה קורה. אני טועה דבר אחד, וזה בהקשר של פרשת 2000, ששוב, כולם הופתעו, שגם נוני מוזס, מועמד לדין. עומד לדין. לא מועמד. לא מועמד לדין. סליחה, צריך להזכיר. מדובר גם, זה לא המלצות, זה סיכום חקירת המשטרה. מי שמחליט תהיה הפרקליטות והיועמ"ש, האם להעמיד לדין. ואני מזכיר שראש הממשלה הנוכחי כבר הומלץ לגביו ב-96 להעמיד אותו לדין בפרשת ברון חברון על שוחד, המלצה שלא כובדה, היועמ"ש דאז, היועמ"ש כבר קראו עוד מקרה. אפשר עוד פעם טריוויה? עוד פעם טריוויה שקשור לדוברת? רגע, לא, לא. שכתבת הפוסט הזה, אתם יודעים מה היה התפקיד שלה? לא, אתם תהנו. מה? היא הייתה הדוברת של משרד האוצר, שמי היה שר האוצר? רגע, יכול להיות שהיא הייתה תומך של יאיר לפיד? אני מספר לך את הפוסט הזה שקראתי לך, כתבה דוברת שר האוצר יאיר לפיד. אני לא סיימתי, אפשר לדבר דברים במהות. אני חוזר על טענה שאמרתי פעם אחר פעם, ואני מבקש מהציבור, הצופות והצופים, לבדוק אותי. מה שאמר חיים כהן על אכיפה בררנית. תיק 2000 הוא תיק של אכיפה בררנית. כי עם 43 ח"כים ושרים שעומדים מאחורי חוק ישראל היום, לא נחקרו במשטרה. עם גברת ציפי לבני, חברת כנסת ציפי לבני, לא נחקרה במשטרה. אנחנו לא מאמינים. אנחנו לא מאמינים. אתה מצטט את חיים כהן, אני אצטט לך בשופט זמיר, תכניס גם את הפסק דין הזה לתודעה, סימון הזקין נגד ראש עיריית באר שבע, ואומר השופט זמיר, אכיפה בררנית היא אכיפה מסוכנת. היא לא רק מסכנת ופוגעת באותו אדם, היא מסכנת את הדמוקרטיה, היא מסכנת את מערכת המשפט, מסכנת את שלטון החוק, ואין ספק שכל ההמלצות האלה, שוחד, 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 זה נועד כדי שבסוף של דבר, אני מתחיל להיבל, אולי היא עבדה אצל לפיד, ככה, מה קורה פה? מה קורה פה? שאפילו יישאר הפרעת אמונים. אתם לא מכירים את העץ שמתוכו כולם רצים בתוך המערכות האלה במדינה? בחייכם, זה עץ שחלק מהאנשים רצים בו שמאלה, ימינה, מעלה ומטה, וחלק מהאנשים מחוברים ממנו. אני, הייתה דוברת שלו, היא כותבת בעדו, היא היום דוברת משטרה. רגע, זה הדבר היחיד. בן אדם, זה לא עניין. אתה יודע מה הדבר חמור, שאירל אמר את זה יפה. אירל אמר את זה יפה, אני רוצה שהציבור יבין. בחוק ישראל היום, שראש הממשלה התנגד לו, והפיל את הממשלה שלו, לקח סיכון עצום מבחינה פוליטית, הוא זה שהתנגד לו, את מי הם רוצים להעמיד לדין? את ראש הממשלה, ולא את אלה שהשתמשו ביועצים המשפטים של ידיעות אחרונות. כמו שברוך יקרא כתב, שהבדיקה, החקירה של איתן כבל הייתה למראית עין. למראית עין, הוא צדק. זה המסיח לפי תומו. אגב, הוא צדק. עכשיו אני בא ואומר, יש עוד, הנה, איתן כבל שעבד עם ידיעות אחרונות. כספים שעברו מיש עתיד לידיעות אחרונות, עברו כספים. עברו כספים, מה שקורה פה זה נשכון מהעבודה, נשכון מהעבודה. איפה היה לו טור לפני שהוא... שערורייה. אמרת, הם הסתלמתים, אבל זה תמיד ככה. איזה תביעה. זה רק ג'בה. חברים, אבל יש רק דרך. חנה רגע, אמרת שאתה מאמין למשטרה. נצא עכשיו. כל פעם לא עובד. אני מאמין למשטרה, אתם מדברים פרסונלית, יש ארגון. אני לא מדבר פרסונלית, אני שואל שאלה. יש ארגון, פשוטה. אני שאל אותך שאלה. אתה לא מאמין למשטרה בכלל? כל המשטרה. מ-46 זיכויים שלי, אני רואה את התרבות שקר, ואני אומר לך דבר אחד, אני בעד שנתניהו ילך הביתה, אבל לא בגלל הדבר הזה. היום... אתה יודע מה כן, גם אני בא מבית שלימדו אותי, תרבות של שקר. היום הדבר הזה זה שקרים, זה לא מפתיע אותי כלום. ולמה אני קורא, אגב, ולמה אני קורא להקמת ועדת חקירה ממלכתית? הרי מה זה יעזור לי? ועדת חקירה ממלכתית שתברר את הדברים שאלשך יודע, כי זה הגיע אליו המסמך הזה, היא תפתח פה כזאת תיבת פנדורה, ומזה הם מפחדים, הם מפחדים מוועדת חקירה ממלכתית כל עוד התקשורת איתם הם לא מפחדים.